באמא שלך. אתם חייבים, אפרופו צחוקים, איזה אחד התחיל לחזור בתשובה. השתגע על השם, הכל זה השם, הכל השם. ויום אחד, ברוב השיגעון שלו, שהוא השתגע על השם לגמרי, התחיל ללמוד קבלה. עכשיו אלה עוד לא יודעים ארבע הלכות לומדים קבלה. שיהיו בריאים, הם לא יודעים פשט, הם רוצים כבר את הסוד. יש כאלה משובשים. הוא רואה סולם שמונה שלבים, מתוך השמונה שלבים הוא רוצה להגיע לשלב התשיעי. הוא לא הלך לראשון, זה שבור רגל. אז הוא התלהב, חזר התשובה, אמר, אני, אין, רק השם, הכל השם. כל שתבח שמו, השם אחד, שמו אחד, ברוך השם. יום אחד הוא נכנס לאוטו, האוטו לא מניע. השתגע, מה זה לא מניע? אבא, אתה לא עושה לי את זה? אני מכיר אותך ככה, ואני באת ככה, ואני חייב להגיע, פאפי. והאוטו לא מניע. טאטה! הוא אמר לו. אמר לו, אבא, אני משתגע פה בזה, אבא, למה אתה עושה לי את זה? פתאום הוא, מהדמיונות של הקבלה, הוא שומע הכל מהשמיים, הוא אומר לו, אם אתה תגיד, ברוך השם, האוטו ייסע. ואם תגיד, שמע ישראל, האוטו יעצור. הוא נכנס לו דמיון, באמת ניסה לה, לא יודע, ניסה לה, אני אוטו מניע, פתאום אומר, ברוך השם, האוטו נוסע. נוסע, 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 מגיע לרמזור, שמע ישראל, האוטו עוצר. נוסע, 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 ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, גז. פתאום מגיע צומת, שמע ישראל, האוטו עוצר. ההוא מהסטלה של השיגעון, מה זה הרגיש השם? ברוך השם! והאוטו נתן גז. מה זה גז? הוא הגיע לפנייה של איזה צוק. הוא ראה לשמע ישראל! טרח האוטו עוצר. הוא ראה למטה צוק, אומר ברוך השם. די, לא יכול. זה שייך לחן גרינברג העורך דין, זה לא שלי. אתה הרג אותי. אני שמעתי את זה בשבת, חיכיתי ליום רביעי.